אנחנו נתחיל היום בעזרת השם סדרה של שיעורים בענייני בין המצרים 17 בתמוז ותשעה באב. היום קודם כל אני אתן סקירה מה זה בין המצרים, כל ימי בין המצרים. קודם כל המילים בין המצרים נובעים מפסוק באיכה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. בין המצרים היו שלושה שבועות בין 17 בתמוז שבו נבקעה העיר ועד ליום המר והנמהר שבו חרב בית המקדש. עכשיו מי שקורא את ספרי ההיסטוריה, שדרך אגב זה כדאי מאוד לכל אחד ואחד מאיתנו ללמוד לקרוא את זה, בדברי חז"ל יש הרבה על זה, יש גם ספרי היסטוריה, אבל מספיק לנו מה שכתוב בחז"ל, בגמרא במסכת גיטין, ובעוד יש בירושלמי ויש במדרש איכה, סיפורים פשוט מסמרי שיער, כואבים מאוד מאוד. שואה נוראה עברנו בחורבן שני בתי המקדש, והכל התחיל מ-17 בתמוז, מהיום שנבקעה העיר. הצרות היו נוראות, לא היו יום שלא מתו בו אלפים ורבבות מישראל בימים הללו בשני בתי המקדש. האכזריות של אומות העולם כלפי ישראל זה דבר בלתי נתפס, זה פשוט לא יאומן. ולמעשה היו, חז"ל הרי אומרים שחמישה דברים קשים היו ביום 17 בתמוז וחמישה בתשעה באב. אחד הדברים שיש על תשעה באב זה שנחרבה ביתר. ביתר נחרבה כ-50 שנה אחרי חורבן בית המקדש, ולפי דברי הגמרא שלנו גם בתלמוד בבלי וגם בתלמוד ירושלמי, זו הייתה שואה, שואה ממש, שואה נוראה. זו הייתה תקופה, קודם כל נהרגו מיליונים של יהודים, יש כמה דעות בגמרא כמה נהרגו, הדעה הממעיטה ביותר זה 4 מיליון יהודים, השם ירחם. וזו הייתה תקופה של חושך כזאת, שבה נהרגו 10 הרוגי מלכות, רבי עקיבא, וזו הייתה תקופה גם כן שהיו גזרות על התורה, על עצם הדבר ללמוד תורה, אסרו ללמד תורה. תקופה קשה מאוד הייתה לעם ישראל. אנחנו צריכים, כדאי שכל אחד ידע את הדברים, כדי שנלמד את הלקחים על כל מה שקרה לאבותינו, ושבעזרת השם אנחנו נתחזק בתורה ויראת שמיים, כדי שזה לא יחזור חס ושלום עוד הדברים הללו. חלק מהציפייה לגאולה זה האבילות, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, לא סתם. אדם שמתאבל על ירושלים צריך לדעת, אם כתוב שהוא זוכה ורואה בשמחתה, זאת אומרת שהוא מקרב את הגאולה באבלות על ירושלים. לאור הדברים הללו חשוב מאוד מאוד לנהוג את כל מנהגי האבלות. קודם כל מצד, יש דברים שהם אסורים מצד ההלכה ויש דברים מצד המנהג, אבל מנהג ישראל תורה הוא, אנחנו חייבים לשמור על מנהגי אבותינו, זה דבר ראשון. דבר שני, אין ספק שעצם המנהגים מביאים את האדם לכך שהוא יתאבל באמת על ירושלים. כמובן שזה לא מספיק לקיים את המנהגים בלי להתאבל בפועל, אבל
כשעושים את זה גם בפעולות מסוימות, אז ממילא זה משנה את כל המחשבה שלנו, ואנחנו יכולים יותר להתאבל על ירושלים. עכשיו ככה, קודם כל אנחנו צריכים לדעת, במנהגי תשעה באב ישנם דברים שהם תקנת חכמים ממש. כבר בזמן חכמי המשנה, מיד חורבן בית המקדש, קבעו חכמים כמה תקנות, כמה דברים שאסורים בימים הללו. עכשיו, לא מצינו שום דבר שחכמים אסרו מ-17 בתמוז. יש כמה דברים שמצינו לגבי ראש חודש, כתוב שלגבי תעניות של עצירת גשמים שממעטין במסע ומתן של שמחה ובבניין של שמחה, וחזל הרי אומרים מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, אז ממעטין הכוונה היא בדברים כאלו. אבל ישנם דברים שהמשנה כבר מזכירה, וזה תספורת וכביסה בשבוע שחל בו תשעה באב. אלו הם שני הדברים בלבד שהמשנה מזכירה על אבלות מימי בין המצרים.